אני תמיר גל, חבר קיבוץ אשדות יעקב, עובד כשף משנת 1998, הרבה ניסיון במטבח מוסדי. הצגתי את נבחרת ישראל מטעם איגוד השפים בתחרויות בחו"ל, והיום אני כשנתיים שף של קיבוץ משמר העמק. אנחנו מגישים 3 ארוחות ביום, 7 ימים בשבוע, כולל שישי, כולל שבת. השיטה שלנו היא בשל הגש, אנחנו לא מבשלים יום קודם, הכל טרי. התפריט שלנו מבוסס אך ורק על חומרי גלם טריים, בין אם זה ירקות, בין אם זה בשר שאנחנו קונים וטוחנים לבד, בין אם זה דגים שטוחנים לבד. משתדלים לתת מענה לכל סוגי הסועדים. המעבר לווריו קוק סנטר מבחינתי היה הצלחה גדולה. אני משתמש המון בטכנולוגיה שהוא יודע לתת. הוא מייצר לנו מוצר שהוא הרבה יותר טרי, הרבה יותר עסיסי. יש לו יכולת לשמור על טמפרטורה שלא מצריכה כוח אדם מקצועי. יש תוכניות, יש טרמומטר, אתה יכול להוציא מוצר מושלם בלי כוח אדם מקצועי. המוצר נותן יותר ממענה לכל הצרכים שהיינו צריכים. הוא מאפשר עבודה בלי שתצטרך להשגיח. לצורך העניין, אם היום אתה זורק 25 קילו פסטה לדוד של 200 ליטר, אתה צריך לבוא אחרי 5 דקות, לבדוק, פה אתה שם זמן, הולך לעשות משהו אחר, אתה חוזר, הסלסלה למעלה, כבר תפתפו כל המים. מבחינתי זה היה מעבר מעולה. רכשנו את המחבת המשולב, שהוא 2 תאים של 25 ליטר, שהוא נותן פתרון מדהים לכל הצרכים הקטנים. אתה יכול לעבוד על 2 תאים במקביל, בתא אחד לעדות, בתא אחד לטגן, זה נותן פתרון מעולה. פשוט שם את המוצר, מוסיף את הנוזלים, נותן ערבוב אחד, סוגר את המכסה, ובא כשהמחבת קוראת לך שהמוצר מוכן, הוא לא נדבק לקרקעית, אין מצב שהוא נשרף בגלל הטרמומטר שנמצא בתוך המוצר, ויוצא תוצאה מדהימה. עוד שימוש בטכנולוגיה בבישולי ביצים. בעצם הווריו קוקינג סנטר מאפשר לך לעשות כמות גדולה של ביצים אלומות בזמן קצר, לקבל כל הזמן אותה תוצאה בעקבות הטכנולוגיה שהמכשיר מספק. אנחנו למשל עשינו בחג קיבוץ בווריו קוקינג סנטר 400 ביצים אלומות בפחות משעה, יצא פעם אחרי פעם אחרי פעם, נגלה אחרי נגלה, כל הזמן אותה תוצאה, מושלם. מורגש חיסכון בזמן עבודה, בעיקר במהירות שהמחבת מתחמם, וכמובן התוצאה הסופית שהיא הרבה יותר מהירה מכל מחבת שהכרנו עד היום. מרגע ההתקנה אנחנו נמצאים בקשר צמוד עם השף של החברה. מתי שאנחנו מבקשים, מגיעים ופותרים הכל ביחד. מבחינתי, היום אני לא רואה את המטבח שלי בלי זה, והווריו קוקינג סנטר לדעתי הוא חובה בכל מטבח, זה הדבר הבא.